התכוננתי לקום מוקדם כדי ללכת לבית הכנסת. אני אוהב ללכת לבית הכנסת בשבתות וחגים. ב6:30 כיפת הברזל התחילה לראות בקצב של מכונת ירייה. אני רואה את הבן שלי לידי בחצר, ואנחנו מסתכלים על הכיפת ברזל, ואז אני אומר לו, תקשיב, היא יורה לשמיים כדי שלא נסתכל לארץ. ואני בינתיים רצתי לבית, סגרתי את כל התריסים החשמליים, את כל הדלתות, ועמדתי בדלת. שומע ערבים מחוץ לדלת. נתתי ירייה בדלת לכיוון שלהם, הם הגיבו באש. כנראה חלפו לי פה, אני לא יודע. בשיחה עם אנשי הביטחון התברר שזה החוליה שהגיעה על אופנועים, 8, פוצצה את השער הראשי, עברה בית, נתנה כמה יריות מבחוץ, ובבית שלי, בגלל שאני החזרתי באש, אז הם החזירו עליי באש פי כמה וכמה. צעקו, איפה אוהדכם שורטה? תרימו ידיים משטרה. 2 חדרים הם לא נגעו, של הבנות. מזה אני מסיק שהם רצו לקחת בני ערובה ילדים. אמנם הסתגרנו בממ"ד והייתה לנו שרשרת הבטחה שנעלה את הדלת, אבל לא הצלחנו לסגור את 2 התריסי ברזל. רווח כזה נשאר, לא הצלחנו לסגור אותו כי הוא נתקע. אחד מהבחורים שם דחף קלצ'ניקוב והתחיל לירות עלינו לתוך הממ"ד. אני מיד חילקתי פקודות, כולם ראש מתחת לגובה החלון. הבן שלי תופס פינה, משיב אש לכיוון הקלצ'ניקוב. אני אחראי על הדלת, הבת הקטנה בארון, אשתי לידה, הבת האמצעית, הבן הגדול שוכב עליהם, אני והבן משיבים אש לקלצ'ניקוב. ברגע שאנחנו מסיימים, כולם אומרים ביחד, שמע ישראל, אדוני אלינו, אדוני אחד. ככה זה היה נוהל הקרב שלנו. אמרתי לבן שלי, כל פעם שאנחנו רואים איזה צל, איזה משהו, אפילו חושבים, נותנים כדור. החוליה הזאת לא רצתה להרוג. החוליה הזאת רצתה לתפוס שבויים חיים. ראשונים הגיעו אלינו 2 שוטרים ורבש"ץ האזורי. הם הגיעו מכיוון השער, התחילו לנהל קרב עם החוליה הזאת. אחד מהשוטרים נפצע, התחיל לאבד דם. הרבש"ץ חילץ אותו אחורה, ונשאר השוטר אבי צידון, קצין משטרה שניהל קרב עם המחבלים ונהרג. הצוות השני שהגיע זה משלומית, 15 קילומטר מאיתנו, לא היה חייב לבוא. עשה את זה בגדולת נפש עצומה. האנשים שאני חייב להם את חיי וחיי המשפחה. המחבלים הפכו את הכביש הראשי לשטח השמדה. כל מי שהתקרב לכביש הראשי חוסל, כאילו היה אמור להיות מחוסל. הם עשו איגופים ואז ניהלו את הקרב מדרום. החוליה השנייה שבאו משלומית, נגמר לנו האוויר בממ"ד, אנחנו מזיעים, שומעים ששופכים לנו בנזין מחוץ לחלון, בנזין כדי להדליק צמיד לחנוק אותנו. אמרתי, טוב, זהו, הם הולכים עכשיו לפרוץ. אמרתי לבן שלי, אנחנו פה עד המוות, ברור? אמר לי, כן. ואז אמרתי, טוב, איך אני הורג את כולם? יודעת מי זה כולם, לא המחבלים, בלי שהם ירגישו. התחלתי לתכנן את זה בראש, להסיח את תשומת ליבם, כי אנחנו לא הולכים לשבי. ואז כמובן שהייתה לי שיחה איתו, שאלתי אותו מה אני בן אדם כזה רע. ואז באה לי תשובה, אל תדאג, הם יחזרו בגלגול טוב. ומצד שני, היה איזשהו רוגע. לא היה פחד, לא היה שום דבר. ואיזושהי ידיעה פנימית שזה ייגמר טוב. חשבתי שקלו כל הקיצים, ואז פתאום נהייתה דממה. לא נדלק האש, הפתיל הצתה לא התפוצץ, נהייתה דממה. הם קיבלו פקודה לסגת. או שהם החליטו על דעת עצמם. דיברתי עם הערבי. אמרתי לו, מה זה אומר שמתפללים? כאילו עוזבים את הנעליים ומתפללים באמצע הקרב. הוא אומר לי, זה כשהם ראו משהו על טבעי. משהו שלא מסתדר עם ההיגיון, הם מורידים את הנעליים, כאילו נכנעים בפני אללה, ועזבו. אחרי הרבה ויכוחים, כי הסבא לא רצה לצאת, וזה לא רצה לצאת, וגם אני אמרתי, אם הסבא לא יוצא, אז גם אני לא יוצא. ואחרי הרבה ויכוחים, ב3 בצהריים חילצנו דרך גבול מצרים עם שיירה של 100 כלי רכב, והלכנו לראשון לציון.